זיכרון של נמרה. גבי מגן מביאה את סיפורה האישי על הזיכרון המופלא של הנמרים. צילם וערך דוב תימר. זיכרון של נמר, אתם יודעים מה זה? בטח שלא. אז אני אספר לכם. יום אחד כשהייתי ילדה, ישבו אצל הוריי בבית אורחים. זה היה שבת. פתאום היה טלפון. רצתי לטלפון, בטח זה בשבילי. אבל לא. זה היה לאחד מהאורחים, שהוא היה וטרינר. צלצלו מגן החיות, התנכי. בטח שכולנו הקשבנו לשמוע מה אומרים. ואנחנו שומעים אותו אומר, כן, כן. כן, אני מיד בא. מוריד את השופרת ושואל אותי, את רוצה לבוא איתי לגן החיות? בטח שאני אבוא לגן החיות, מה? אני נורא אוהבת חיות. נסענו, היה כיף להיכנס בלי לשלם כרטיס. מגיעים לכלוב, הוא אומר לי, את יודעת, יש כאן נמרה חולה, צריך לראות מה קורה איתה. יופי, ואני הולכת לעמוד לפני הכלוב. אמר לי, לא, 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 בוא איתי. מה בוא איתי? בוא איתי לכלוב. אני לכלוב של נמרה. מה קרה? אמר לי, בואי, אני צריך עזרה. באת לעזור לי, לא, את ילדה גדולה כבר. בקיצור, נכנסנו לכלוב של הנמרה. כמובן שהנמרה הייתה סגורה בתוך תיבה, כאילו כלוב. הזנב שלה יצא מהכלוב החוצה דרך חור. והיא חסרת מנוחה וקופצת, ואני, הפחד אוכל אותי, וכל הקהל עומד מסתכל. אז הרגשתי מה זה להיות קוף בתוך כלוב כשכולם מסתכלים עליך. בקיצור, הוא אומר למטפל של הנמרה, תרגיע אותה. אומר המטפל, תשמעי, תחזיקי בזנב שלה. אני ניגשת להחזיק בזנב שלה ואני עפה עם הזנב ביחד. הרגשתם פעמקה של זנב של נמרה? אם לא הרגשתם, אל תרגישו גם. ואז אני אומרת, לא, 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 תודה רבה, היה נעים מאוד, אבל אני גמרנו עם נמרה, אני מאוד אוהבת חתולים, אבל לא נמרים ולא נמרה חולה. ואז הרופא אומר לי, תשמעי, אני אהיה ליד הזנב, אבל את תעמדי עם המטפל. תעמדי, תסתכלי על הנמרה, אבל לא לתוך העיניים. אני עומדת, מסתכלת, כמובן לתוך העיניים, היא קופצת, כל הכלוב מזז. ואז לאט לאט למדתי, לא הסתכלתי לעיניים, אבל מה, לא יכולתי להימנע. התחלתי לדבר את המותק שלי, יהיה בסדר, לא יקרה שום דבר, תקבלי זריקה בטוסיק וכולי וכולי. המטפל שלה כמובן הרגיע אותה ולא על פיגורים הטומטמים שלי. והיא קיבלה את הזריקה. גמרנו את הסיפור. נסענו הביתה, הייתי נורא גאה, נתתי זריקה, אני נתתי זריקה לנמרה, וכולי וכולי. עברו 3 שנים. אני באה עם קבוצה מהצופים לגן החיות. עומדת ליד הכלוב, ופתאום איזה נמרה, איזה נמר, כבר לא ידעתי מה. משתולל בצורה לא רגילה. מהר הזעיקו את המטפל, ואני מסתכלת ואני אומרת, רגע, מה קרה? מה פתאום? זה מזכיר לי משהו. ואז המטפל מסתכל עליי מתוך הכלוב, ואומר לי, בואי רגע. מה אני לא, אני משתוללת, וכל הקהל מסתכל עליי. ואז הוא אומר לי, בואי תתקרבי לכלוב מאחור. אני מתקרבת, ואז הוא לוקח את הנמרה והיא משתתקת. אני עומדת ומסתכלת עליה והיא משתתקת. והיא קורעת, ואז הוא אומר לי, את זוכרת שהיית כשהייתה חולה? היא זכרה את הקול שלך, והיא לא, היא התלהבה, היא לא כעסה עלייך, היא התלהבה, כי בעצם מיד, כמה דקות אחרי שאתם הלכתם, היא התאוששה והרגישה טוב. זה מה שנקרא זיכרון של נמרה.